אני מתן שטרן בן 10, משחק את מוגלי בהצגה ספר הג'ונגל. בטח קראתם את הספר, ואם לא ראיתם את הסרט, אבל בטוח שלא ראיתם את ההצגה. ואם את זה כבר ראיתם, אז בטוח שלא ראיתם את זה. היי, אתן ואתם על וויס ובר. אני איתי ובר, ובפרק הזה אנחנו נדבר על מחזמר הקאלט ספר הג'ונגל. על חזרתו לבמה אחרי 28 שנים, על איך הפך לקאלט וגידל דורות של ילדים שלא זכו לראות אותו על במה, וכמובן על השינויים שעבר עם השנים. בואו נתחיל. בשנת 1996 עלה לראשונה בתיאטרון בית לסין המחזמר ספר הג'ונגל, שנכתב על ידי אפרים סידון ובוים על ידי חנוך רוזן. כן, הבמאי של הפסטיגל. המחזמר הפך מהר מאוד לקאלט ברגע שיצא על DVD וגידל דורות רבים של ילדים שלא זכו לראות אותו על במה, כנולדו אחרי שנת 1996. מבין השירים האיקונים של המחזמר אנחנו יכולים למנות את חוקי הג'ונגל, אצלנו פה בג'ונגל, החוק הכי חשוב, שלא הורגים ולא טורפים בלי סיבה. מוגלי, מוגלי, טוב לי ביער, כן טוב ממש, אוכל לי דבש, ואחר כך שותה לי צוף. מוגלי, נהג למזור. השיר של שיר חנה נמר שעשה סיוטים לדורות שלמים, אבל הנה הגיע הרגע הנפלא, הרגע שאליו שנים ליבי נשא תפילה, הרגע שבו אני ניגש כולי, כי מוגלי בידי, מוגלי עכשיו שלי. והשיר הכי איקוני שגרם לכל הילדים ללכת כמו פילים בבית, מצד הפילים. לבנות את השבילים, כי אנחנו הפילים צועדים בשר שלא יברח, ועל אחריותו בטעות נרמוס אותו. במהלך השנים המחזמר חודש כמה וכמה פעמים, אך עם כמה שינויים בקאסט. בשנת 2024, 28 שנים לאחר עלייתו לראשונה בבית לסין, המחזמר המקורי, עם הקאסט המקורי, עלה שוב לבמה. ספר הג'ונגל זה מעבר לעניין של הפגישה המחודשת עם כל הגוורדיה ששיחקה לפני 28-29 שנים. זה בהחלט אתגר פיזי במיוחד, לקפץ על סלעים ולהיות עם פרוות. זה לא דבר של מה בכך, ובטח לא בראי השנים. זה ססי קשת, שמשחקת בגירה הפנתר. הסיפור הזה של המפגש עם הקהל וההצלחה הפנומנלית הזאת, עושה את הדברים יותר קל. אתה עולה על הבמה ורואה 3 פעמים ביום, 4 פעמים ביום. אתה רואה 1,600 איש מריעים ורוקדים ושרים. כל העייפות וכל החולשות נעשות הרבה יותר קלות. בסופו של היום המתיש הזה, אתה מרגיש שזה היה תענוג גדול, ואתה בינך לבין עצמך חושב מה יהיה בעוד 20 שנה, אם יציעו לך לעשות את הדבר הזה. זה היה כמו כפפה ליד. תראה, קודם כל אני בהופעות שלי של סבא טוביה, שילבתי את השיר שלי עם מוגלי. כן, לא עזבתי את השיר, כי ידעתי שלאורך השנים זה אייקוני. מוגלי, אין כמו היער, אין כמו הדוב ביער, פה אין המוגלי, קרב ופקח עיניים, תביט סביב והסתכל טוב טוב. ואז תראה ילדי, שכל היער נוצר פשוט מאוד בשביל הדוב. אז הייתי עושה את זה עם דמות אחרת, לא של ילד, אלא הייתה לי דמות של מרבה רגליים, שהוא היה חבר של סבא טוביה. קראנו לו שוויצר. אז היה בוהן השוויצר, קרב ופקח עיניים, הבט סביב והסתכל טוב טוב. אז לא נפרדתי מהשיר ומהדמות. וכמובן, היוטיוב, לא רק המעריצים ראו יוטיוב, גם אני רואה יוטיוב. ואגב, ככה התכוננו לחידוש. השיעורי בית שלנו היו לי לראות ביוטיוב. עוד ועוד ועוד, שוב פעם ושוב פעם. באופן די
מוזר זה... העבודה הייתה מאוד קלה, הכל חזר מהר מאוד, ממש מהר. אני הגעתי לחזרה הראשונה מוכן לגמרי. שינו כל מיני צעדים קצת, ריקודים, בכל זאת היו זה, אז שינו מעט, אבל מהר מאוד. המפגש הראשון שלנו עם חנוך רוזן, המצחיק, הוא לא אמר לנו שזה או שהוא עושה לנו אודישן, אמרו, בואו תעשו פגישה עם, תדברו איתו קצת על זה. עכשיו, אנחנו לא ידענו שהוא עושה לנו אודישנים. עכשיו, הוא גם לא ידע, תשמע, עבר המון זמן, הוא לא יודע מה המצב הפיזי שלנו. אמר, בואו תעשו קצת, תזוכין את הצד הזה, ואנחנו עשינו איזה טיק טק, הוא היה עמום, הוא אמר, חשבתי שאתם כבר אובר בוטל. איך אומרים בעברית? עובר בטל. עובר בטל, שאתם כבר לא, שאתם לא יכולים לעשות, ואנחנו רקדנו. ביידיש, הם אומרים עובר בטל, הם עושים את זה. אני וטוביה עשינו את הזה, וכולם עשו את הזה באיזה, כי הוא לא אמר לנו שזה אודישן, כמובן, מבחינת כבודנו, אבל הוא רצה לראות מה זה. לכן, כשעבדנו עם עוז מורג, שהוא בעצם הכירוגרף, הוא היה עוזר במאי, והוא עשה את כל הדברים בהתחלה, אני חושב שהם מאוד התפעלו מזה שאנחנו אחרי כל כך הרבה שנים זוכרים את הכל. טוביה זה לא חוכמה, כי הוא זוכר צעדים מלהקת הנחל. וקולות מלהקת הנחל. אז כן, יש לו יכולת מדהימה מבחינת הזה. כן, זה לא היה קשה, ממש לא. אבל עם זאת... הבמאי לא ריחם עלינו, אבל הוא בהחלט אמר לנו מראש שהוא ינסה להימנע מדברים יותר מדי זה. יותר מדי מסוכנים לקאסט המבוגר. יש לי קפיצה כזאת מאיזה סלע, זה לא פשוט, זה לא פשוט. כל פעם שלפני שאני קופץ אני אומר, נו, נראה איך אני נופל, האם אני כמו חתול באמת נופל על הרגליים הנכונות. זה אתגר לא פשוט, אבל תשמע, זה מראה שאנחנו עדיין בכושר. הרעיון בהפקה החדשה היה לחדש את המחזמר עם הקאסט המקורי, בדיוק כמו שהיה בשנת 1996, רק עם כמה שינויים קטנטנים. שינו קצת את הנחש, את השיר של הנחש. את שיר הנחש התאימו ממש לתקופה העכשווית. כל השיר נשמע אותו דבר, עד החלק שבו הנחש הופך למייקל ג'קסון. בעבר זה היה נשמע כך. לכן צריך לתת תמיד אמון בי, כי רק אני יודע לאהוב. עכשיו ילדי שלי תפקח את העיניים. בהפקה החדשה זה עבר שינוי והפך ממייקל ג'קסון לברונו מרס. היום זה נשמע כך. לכן צריך תמיד לתת אמון בי, כי רק אני יודע לאהוב. השיר המקורי של בגירה, ססי קשת, מדבר על סכנות היער. הוא בעצם עומד על הבמה ושר אל הקהל, כשהוא בעצם מספר למוגלי על הסכנות שרודפות אותו ביער. כי מלך השיניים גדולות וחזקות, או אין גם ציפוניים חדות וארוכות. אתה תמיד נרדף, אתה בג'ונגל פה מסכן, לכן עליך מוגלי אין מי שיגן. האמת היא ששינו אותו כי הם חשבו שהשיר הזה, סכנות היער, הוא שיר שמפחיד את הילדים. ורצו קצת להרים את האווירה לקראת החלק השני. האמת היא שהדעות היו חלוקות מאוד. יש המון אנשים שאומרים שהיה השיר הכי אהוב עליהם, ולמה עשו את זה, לעומת זאת יש המון אחרים שאומרים, וואו, זה שיר הכי יפה באחד. אז אתה יודע, הקהל מקבל זה יפה מאוד. גם הצוות עצמו, השחקנים עצמם מאוד בהתחלה. לא אהבו את זה שהחליפו את השיר הזה, כי אמרו, וואו, זה השיר ככה הכי, אבל אני חושב שבראי הזמן שעבר מאז שאנחנו בהופעות, הם רואים שזה היה באמת חילוף נכון לפתיחה של החלק השני.
ואי אפשר שלא לשאול מה דעתו האישית של סאסי על השיר החדש. אני חי טוב מאוד עם השיר החדש. אני חי טוב. בהחלט חי טוב. בשיר הקודם אני בסך הכל שיחקתי את השיר ותיארתי את המצב והפחדים בעניינים, וכאן אני רוקד ושר ומשתף פעולה עם המון שחקנים, המון רקדנים, שזה בהרבה יותר, מבחינת האתגר הבימתי, הוא אתגר הרבה יותר מעניין ויפה. שלום ליער ולכל מי שבתוכו הוא חי וגר, שלום לשחר ושיהיה לנו יום נהדר, נהדר, לא יום שלב ולא יום קר ולא סופות ולא מטר, או בקיצור כיצד נאמר אם רק אפשר יום מאושר, או בקיצור כיצד נאמר אם רק אפשר יום מאושר. שלום ליער. שיר נוסף ששונה בחידוש הוא שיר הקופים. בעבר זה היה נשמע כך. היי, אני המלך, היי, אני שליט, היי, אני קובע. ואם הקול של מלך הקופים נשמע לכם מוכר משיר אחר במחזמר, זה בגלל יוסי טולדו עשה את הנחש ואת מלך הקופים. שבהפקה החדשה מחליף אותו בתור מלך הקופים אדי אלתרמן. אבל חוץ מהשחקן, החליפו גם את השיר. אני חושב שזה בגלל שמי שכתב אותו, זה לא היה מינסטר, מירון מינסטר. זה היה זילבר. אריאל זילבר. זילבר כתב כמה שירים, וזה היה עניין של זכויות גם. את השירים החדשים היו צריכים להקליט מחדש, כי הם לא היו קיימים כמובן. אבל את השירים המקוריים לא. הם ניסו לראות אם הקולות שלנו היום הם אותם קולות של אז. אז עשו לנו כל מיני ניסיונות של באולפן, שנשי יחד עם הזה, ובסוף הם אמרו, בואי, יש לכם את אותם קולות. ממש אותם קולות לא צריך. אני, את השיר שלי כמובן הקלטתי מחדש, כי זה שיר חדש. ואדי הקליט מחדש את שירי הקופים, שבכלל לא היה שלו, זה היה שיר של יוסי. יש שני סוגים של שירה בהצגה. יש שירה חיה עם תזמורת חיה, ויש פלייבק. זה אומר שהשירים מוקלטים מראש, והשחקנים שרים ביחד עם ההקלטה. זה אמור לעזור להם לשמור על הקול שלהם. אני דרך אגב, בישראל, אני באופן מוזר בעד פלייבק. בספר הג'ונגל היה פלייבק, וזה נשאר פלייבק. ואני גאה בדבר אחד, מאוד. אנחנו עלינו עם ספר הג'ונגל שנה אחרי צלילי המוזיקה של חני נחמיאס וססי קשת. שם שרו חי עם תזמורת, כמו חוץ לארץ. הביקורת השתגעה על זה וזה, ובמיוחד שיבחה את זה שזה חי ושירה חיה וכו' וכו'. אז כשהם חשבו על ספר הג'ונגל, הם אמרו בסדר, פלייבקים, חיסכון בכסף, מראש. כי יותר זול להקליט את השירים באולפן בפעם אחת, מאשר לשלם בכל פעם לתזמורת שתבוא לנגן בכל הצגה. לא הבינו שזה הולך להיות מה שזה נהיה. ועוד לפני אפילו הווידאו וה-DVD היום זה היוטיוב. לפני זה, אנשים אמרו, זה המחזמר הכי טוב שנעשה בארץ, המקורי הכי טוב. אבל פחדו מאוד מהסיפור הזה שזה לא עם תזמורת חיה, כי לא היו עומדים בהוצאות. אבל אמרו בסדר, פלייבקים, אבל שירה חיה. אז התחלתי לך את הסיפור עם החזרות עם הילד על השיר הדוב, ועל מרינה, והמרינה הזאת היא עשתה לנו שם תנועות שבלתי אפשרי היה לגמור פעם אחת את השיר מההתחלה עד הסוף, בלי לקחת איזה שעתיים ברייק. ואני חשבתי לעצמי, עכשיו אני הולך לעשות את זה בגיל 50, 5 פעמים ביום את השיר הזה, ולשיר אותו חי. בגלל זה יצאה הנשמה. אמרתי, no way, אמרתי, חבר'ה, או שאני עושה אותו בפלייבק מלא, או תודה רבה. או לא, בסדר, פלייבק מלא. רק השיר הזה. כל השאר השירים יהיו חיים. אמרתי, כן, בטח. ואז ססי בא וקינה ואמר, רגע, מה זה רק טוביה? אני רוצה גם שהשיר שלי יוקלט פלייבק מלא. ואז באו עוד, וזה. ובסוף גם כן חוקי הג'ונגל הקלטנו, ובסוף הקלטנו הכל.
השארנו חלונות של דיבורים, שעשינו את זה גם פה, למשל בחוקי הג'ונגל. אבל למרות היתרונות שיש בפלייבק, תראה, היה פחד מלעשות משהו שלא כמו בווסט-אנד או בברודווי. ואני אמרתי, זה טיפשות. בברודווי ובווסט-אנד לא עושים 5 הצגות ליום. הם גם לא עושים 2 ליום. הם עושים 1. כוכב לא עושה גם יותר מ2 הצגות ליום, זה גם כן ביוניון. כמובן שהיום בכלל לא הייתה שאלה בכלל. זה כמובן גם בגלל גילם של השחקנים המבוגרים. תוריד מכל החבר'ה האלה, יוסי טולדו, שמשחק את הנחש. שהם היום בני 50 פלוס, באמצע שנות ה-50 שלהם, הצעירים. יש 3 קשישים, זה אני, ססי והנמר. אלי דנקר כמובן. אבל גם בגלל חוקי העסקת ילדים ובני נוער בהפקות תיאטרון. הכי הרבה שמותר לי, זה 2 ברצף. זה מתן שטרן. הוא בן 10 והוא חולק את תפקיד מוגלי עם עוד 5 ילדים. תזכרו את השם, אני בטוח שעוד תשמעו עליו בהמשך. אבל אנחנו חוזרים 30 שנה אחורה, לפני שהיו חוקים שמגינים על תנאי העסקה של ילדים ונוער בהפקות תיאטרון. עשינו 5 הצגות ליום. זה היה באמת מעל ומעבר. ובאותה תקופה, אם היום אמרנו שיש 6 מוגלים, אז היה מוגלי וחצי. יש את תום אבני, שכולנו מכירים מה-DVD, אבל יש עוד מוגלי אחד, שקצת נדחק הצידה, ולא כולם יודעים שהוא היה בעצם המוגלי השני, המחליף של תום אבני. אושרי בעצם היה איתנו בחזרות מההתחלה. אושרי זה אושרי כהן. אבל ידעו שהם רוצים לשים את כל הדגש על תום. וזו הסיבה שכולנו מכירים את ספר הג'ונגל משנת 1996 עם תום אבני. שזה מעניין, כי הפעם קידמו את ההצגה על נוסטלגיה. וכאן עולה השאלה, איך התפקיד הזה מתחלק בין 6 מוגלים? איך מחלקים את הזמן בחזרות, ואיך זה משפיע על השחקנים במהלך ההצגה? זה נכון, שיש בעיה, בוא נגיד, לא מפריע, אבל זה יוצר איזושהי בעיה. כי אין שום ספק תראה, אני אדבר בשם בלו. בלו היה רוצה שיהיה לו מוגלי אחד כלבבו, ואיתו יופיע כל ההצגות. תשמע, לנו היה הרבה יותר קשה. כי היינו צריכים לעשות כל פעם חזרה עם מוגלי אחר ועם בנה אחרת. אז העבודה שלנו הייתה כפולה. כי בסך הכל, באופן די מוזר, הקדישו כ3 שבועות או חודש לחזרות, ולא היינו צריכים, כולנו באנו די מוכנים. לחזרות, אני יודע שזו הייתה השאלה הבאה שלך, אז באנו די מוכנים לחזרות, ובעצם מה שהעריך את החזרות זה לא החזרות של הכוכבים, זה החזרות של הרקדנים כמובן, שהיו כולם חדשים, ושל הילדים, שהיו צריכים לעמוד באתגר לא פשוט, שכל הזמן עשו השוואות בינם לבין המוגלי המקורי, וזה לא היה פשוט. לא רק שבהפקה ישבו בין המוגלים החדשים לבין המוגלי המקורי, הקהל גם השווה בין המוגלים החדשים בינם לבין עצמם. אנשים שאלו חברים שלהם מי המוגלי ששיחק בהצגה שבה הם צפו. יש ביניכם תחרויות? בקיץ היה תחרויות, אבל זה סתם היה תחרויות. לא באמת מעניינות. חוץ מהזמן שמוקדש לכל ילד וילד בנפרד בחזרות אל התפקיד של מוגלי, יש עוד איזושהי בעיה שיכולה להיווצר ברגע שיש 6 ילדים שמשחקים את אותו תפקיד. וזה לא משנה אם השחקנים הם ילדים או אנשים מבוגרים. אני כמובן מדבר על ההקלטות של השירים. לכל אחד יש את ההקלטה שלו. הכל טוב ויפה כשהשחקנים שרים ביחד עם ההקלטות שלהם, אבל מתן מספר לנו שקרו כמה מקרים שבהם הילדים נאלצו להופיע עם הקלטות של ילדים אחרים. עכשיו אני כזה מתחיל, מוגלי, עכשיו זה קול אחר. מוגלי, טב לי ביער, כן תומם. זה לדוגמה זיו קירה. זה הקול שאנחנו שומעים כשאנחנו שומעים את השירים ביוטיוב או בספוטיפיי למשל. אבל עכשיו נשמע את מתן. מי מעיין כמו שחיין, שמח בה גם לצוף. אני גם קרא לזיו, ששמו לו את הקול של ארז. עכשיו הוא מתחיל לשיר, הוא לא מבין. הוא עוד שנייה נעצר לי על הבמה. תמשיך, מה אכפת לך? רואים אותך לא טוב. אנחנו הקהל כל כך נהנים ושקועים בהצגה, שמבחינתנו זה כמו לחזור 30 שנה אחורה. ממש לראות את ה-DVD קם ומתעורר לחיים. הרבה אומרים לי את זה, אני רואה את התוצאה ואני לא יכול לראות אותה. אני נראה לי כמו זקן עם מקל.
אבל אין מה לעשות, היינו צעירים כולנו ב-30 שנה. תראה, גם התגובות שקיבלנו, זה לא התגובות שקיבלנו לפני 28 שנה. כל אחד, כל דמות שנכנסת מקבלת, וואו, לא צרחות. ובנוסף כולם שרים גם את השירים עם השחקנים. זה מדהים, באמת מדהים. זה לא ציפינו לתגובה כזאת, ממש לא ציפינו. הפתעה גדולה לטובה. ואתה נכנס, כולם, וואו, מגלי! באמת, אני נכנס לקהל, איזה צעקות, מי ישמע? באמת. כולה הצגה. ואני כזה, טה-טה, טה-טה-טה-טה, וכולם באוויר וקופצים. אז אני רואה ילדים קופצים. זה מפגיש אותי עם קהל צעיר, קהל חדש, קהל נוסף. אין ספק תשמע, אני עשיתי כל כך הרבה מחזות זמר, וגם לילדים. אז אתה יודע, כל פעם היה לי איזה מין התגלות חדשה של קהל נוסף וקהל חדש. ילדים פתאום רואים אותך ומצביעים עליך, שזה היה פחות, אתה יודע, ילדים, לא? אתה מגיע למקום, ההורה אומר לאבא, לילד שלו, אתה לא יודע מי זה. אתה לא יודע מי זה. זה בגלל שסאסי מוכר בעיקר לקהל המבוגר. עכשיו, אתה יודע, זה אחר. אז באמת, ילדים כבר מזהים אותך, וזה חביב, זה נחמד. זה נחמד. בשנת 1996, כשסאסי עשה לראשונה את ספר הג'ונגל, מאי, הבת של סאסי ויונה, הייתה באתר ב5. ואז יום אחד היא אמרה לי, את אל תבואי לקחת אותי מהגן, אותך לא מכירים, את אבא מכירים. אז בזה ממש קינאתי בו, שבגן הכירו את אבא. זו יונה אליאן, אשתו של סאסי. זה מדהים שרוב הקהל שלהם זה ההורים בעצם. הם מביאים את הילדים כי הם רוצים לראות, וכל הקהל שר את זה. אני הייתי באיזה מקום, והוא אמר לי, סלח לי, אני לא באתי עם הבת שלי, אני באתי לבד. ואחת אמרה לי, אמרתי לבת שלי, אנחנו הולכים לזה, ואם את לא רוצה, אני הולכת לבד. זה ככה, זה מדהים. הנה, זה כמו הכבש ה-16 ביום אחד, כי יש געגועים לתרבות של פעם. והשאלה היא, מה הפך את המחזמר הזה למשהו שכל כך מתגעגעים אליו? או במילים אחרות, מה הפך אותו לקלט בקרב אותם אנשים שגדלו עליו? אני חושב שזה סיפור, לכן הוא מתאים גם למבוגרים. זה סיפור קלאסי שמהפנט, בגלל שזה מלחמת הטוב המוחלט ברע המוחלט. זה מרתק בגלל זה. עכשיו, בתוך הדברים האלה יש כמובן הברקות, יש יהלומים, יש גם את הפרפורמנס של נניח, של הנחש, שזה, רואים דבר כזה פעם ביובל, יכולת כזאת של יוסי טולדו. אבל יש את השיר שלו ואת הריקוד שלו, ויש את השיר שלי עם מוגלי, ויש, יש המון יהלומים, יש כל שיר, ויש את השיר של שני הילדים, שהוא שובל לב ומזיל דמעה. אולי אנחנו לא יודעים את המילה מדויקת כדי להסביר את התחושה המשונה זו אהבה. אז גם השילוב הזה, ויש גם צחוק, שזה מקסים. זאת אומרת, השילוב הזה של סטורי, של מלחמת הטוב נגד הרע והטוב מנצח בסופו של עניין, זה דבר שאתה לא, אין לו תחליף. זאת אומרת, זה הסיפור הכי חזק שיש בשואו-ביז, והוא מטובל בהומור, ובהברקות של פרפורמרים, ולפעמים בילד שמוצאים אותו 1 למיליון, תום אבני כזה, זה פשוט שווה כל לב, זה אולטימטיבי. ואנשים אומרים לי לאורך השנים באמת, הם לא אומרים לי הצגת ילדים, אף פעם לא אמרו לי הצגת ילדים. אמרו לי תמיד, אומרים לי, כולל אנשים שהתבגרו וגדלו על זה, אבל גם המבוגרים שלקחו את הילדים שלהם, אז הם אומרים, לא היה מחזמר כזה. לא היה מחזמר כזה. לא אומרים הצגת ילדים כזאת. גם כשרודיארד קיפלין כתב את The Jungle Book, הוא גם מתכוון כנראה לסוג של סאטירה פוליטית. על השלטון הבריטי בהודו, אולי על דבר כזה או אחר. זה שזה מרתק מבוגרים וילדים
נשים וגברים. יש בזה מכל טוב. אבל במיוחד בעיניי, במיוחד לאור מה שאנחנו עוברים פה בשנים האחרונות, ובעיקר בשנה וחצי האחרונות, זה בעיניי גם יכול להיות אלגוריה למה שקרה פה ב7 באוקטובר. לא סתם טוביה אמר שאם בעבר החליטו לקדם את המחזמר דרך תום אבני, הפעם החליטו לקדם אותו דרך נוסטלגיה. אם תראו פעם נוספת את הפרסומת, תוכלו לראות שם קטעים כאילו שהם מתוך המחזמר המחודש, למרות שהמחזמר המחודש עדיין לא עלה לבמה. ועוד דבר, אנחנו לא יודעים מי המוגלי שמצטרף לקאסט. כי בתכלס לא היה עוד מוגלי. ובגלל שאנחנו גם לא רואים את הפנים של הילד, אז חשבו שזה בינה מלאכותית. אבל לא. גם הילד שבפרסומת וגם הילד שבפוסטר הוא לא אחר מאשר מתן שטרן. ואז, אחרי שידעו שמיילו טרסוב גם רוצה להיות מוגלי, חשבו שזה הוא, ואני לא אגיד התעצבנתי, פשוט אמרתי, למה אתם ישר מסיקים מסקנות? הוא צודק, אבל בואו תשמעו איך מתן בכלל הגיע לתפקיד הזה. שאני עשיתי הצגה אחרת בכלל, שקוראים לה מגילת אסתר, היה שם חזרות, מין חזרות כאלה, לראות אם הם עדיין יכולים להגיע, אם כאילו נקרא לזה עדיין בקושי, נקרא לזה ככה. זה בעצם המפגש בין חנוך רוזן לבין השחקנים הוותיקים ששמענו עליו מקודם, שעושה להם מעין אודישן, בעצם רצה לבדוק אם הם זוכרים את התנועות של הריקוד. אז קיצור, היה שם את טובת ספיר, היה שם את פקלי, והיה שם את ססי קשת, והיה גם את חנוך רוזן. עכשיו אני באתי לחנוך רוזן ואמרתי לו, אני רוצה להיות המוגלי הבא. וכך הוא הפך להיות המוגלי שכולנו מכירים. ושימו לב איזה טיפ מתן בוחר לתת לשחקנים צעירים, גם ילדים אבל גם מבוגרים שמתחילים מדרכם בעולם המשחק. אם יש לכם חלום ואתם רוצים להשיג אותו, לכו בכל הכוח, בכל הכוח. לא אכפת לכם מכלום. אתם רוצים את הדבר שלכם, אתם תשיגו אותו. ככה זה בול גם בספר הג'ונגל. אתה יודע, זה קשה שזה היה אודישני? אתה צריך להילחם על המקום שלך. האזנתן והאזנתם לוויס ובר. בפרק הזה דיברנו על ספר הג'ונגל, על החזרה לבמה אחרי כמעט 30 שנה, על השינויים שהשירים עברו, ועל תהליך ההפקה המחודשת. אני רוצה להודות לטוביה צפיר, ססי קשת ומתן שטרן על ההשתתפות בפרק, וכמובן לכל מי שלקח חלק בתהליך ההפקה של הפרק. אפרים סידון, מאודי שטרן, רועי אופר, יפית דגן, אודי איזק, יאלי איזק ושלבת זילבר. וכמובן לכם, המאזינות והמאזינים. אנחנו נשתמע בפרקים הבאים. עד כאן להפעם.